סייעתא דשמיא, בעזרת השם יתברך, שיעור מספר 60, סמך. כשאומרים סמך, יש דרך ארץ לומר כמה מילים מהמסכת הראשונה בש"ס, ברוכס, דף סמך, שזה קשור כמובן לכל שאר הביטרוכן, וגם לנושא שלומדים עכשיו, תונו רבונון. מסכת ברוכס דף סמך עומד א' באמצע, מייסה בהילל הזוקן, שהויו בו בדרך, הילל הזוקן מגיע בדרך, ושומע קול צבוכו בעיר, הוא שומע קולות, לא כתוב במפורשים איזה קולות צבחה הוא שמע, ונראה לפי המשך הסיפור, שזה בטח לא קולות של שמחת מזל טוב. בטח זה לא היה שם איזה מזל טוב שאיזה בחור בן 28 התארס, או שאברך בגיל 33 נולד לו תאומים, הראשונים הוא נהיה אבא. לא צעקות של מזל טוב לפי ההמשך של הסיפור. כל צבוחו בו יהיו מתכוונים מסתום הצילו, הצולה, מה קורה כאן, תצא מהבית, או אש, או איזה אסון, משהו קרה, זה נקרא קול צבוכו. נו, הוא שומע את הקולות, מה התגובה של הילל הזוקן? אמר הילל הזוקן, מובטח אני שאין זה בתוך ביתי, אני בטוח שהקולות האלו זה לא מהבית שלי. הוא מסיים את הגמרא הסיפור, ואולוב הקוסוב אומר, משמוע רואו לא יירו, הוא לא מפחד משמועה רעה, אז כבר מבינים לבד, לפי הפסוק הזה, שזה לא היה כל צבחה של מזל טוב, אלא משהו שמועה רעה, אז למה הוא לא מפחד? נוכל לי בוי בטוח בשם, פסוק בתהילים לפני הליל, שהוא בטוח בשם. ידוע לנו, שכל סיפור שכתוב בכל החזל, זה לא מיועד כדי למלות את הדף, סתם לספר סיפור שיהיה מרתק ולמלות את הזמן. לא. סיפור שחזל מספרים לנו, זה בכדי שאנחנו נלמד משהו בכל ימי חיינו, כולל עכשיו תוך שיניים טס. מה הגמורה רוצה בזה שמספרים לנו הסיפור הזה? לומר לנו שהילל הזוקן היה נובי, שמתוך נבואתו ברוח הקודש הוא אמר שהקולות האלו זה לא מהבית שלו? לא. לא דורשים מאיתנו שאני אהיה גם כן נובי כמו הילל הזוקן. ואם אתם רוצים להגיד שהילל מתכוונים כאן שמתוך צדקותו הוא פעל שההצעה שיש אצלו בבית שיצא מהבית שלו? לא. אם אתם רוצים להגיד שאולי חושבים כאן שהילל הוא כזה דרגש של צדיק שממש מתוך צדקותו, אז הוא בטוח שאין לו צרה בבית, אי אפשר לומר ככה. אנחנו יודעים די טוב מאוד שגם בתורה וגם בתנ"ך וגם בחז"ל עד היום הזה צדיקים גדולים וגמורים היה להם צרות בבית, חשבוני שמיים, צדיק ורע לו, זה דבר ידוע. אז מה כן? מה רוצים חז"ל ללמד אותנו מהסיפור הזה של הילל הזוקן? איי איי איי, אומרים המפורשים, הילל הזוקן שומע קול צבוכו בעיר, הוא שומע שצועקים הצילו. איי, הוא אומר, אני בטוח שזה לא בתוך הבית שלי. למה? כי בבית שלי אין צעקות. זו הסיבה, זו העניין שמביאים את זה כאן. זה רוצים חז"ל שאנחנו נלמד. בטח יכול להיות איזה מצוקה או לחץ או איזה צרה אצל הילל הזוקן. אף אחד אין לו ביטוח. אבל אם יש משהו, איזה מצוקה, לא צועקים. מתמודדים עם זה נכון, עושים מה שצריכים ללא צעקות. עושים מה שצריכים. ואם הילל הזוקן שומע שיש צעקות, הוא יודע, הוא חינך את הבית שלו שאין צעקות בזה. איך מגיעים לדרגה כזו שאדם שומע צעקות בבית שלו, או שיש משהו, איזה מצוקה או לחץ וטרה, ולא יצעק? מעבירים את הדף, דף סמך עומד בייז, וקוראים מה שהגימור אומר בסוף העומד. אומר רב הונה,
אומר רב, משום רבי מאיר, וכן תונה משמיד רבי עקיבא, ארבע תנאים והמוירואים, מה אומרים שמה? פסק הלוכה, לאוילום, יאודום רוגיל, לא אמר, כל דאוביד רחמונו לטבוביד, חזל דורשים מאיתנו, גם רבונה, גם רב, גם רב מאיר, גם רבי עקיבא, שכל פעם לאוילום, לא רק כשיש איזו מצוקה, אז אין מספיק כוח, תתרגל, לאוי לא מיועדים רוגי לא אמר, כשאתה בנוח, כשוטב לך, הכל בסדר, הכל תקין, תשתדל לזרוק מה שיותר פעמים מהפה, תוציא את זה, כל דאוביד רחמונו לטבוביד, למה כתוב כאן רחמונו? כדי ללמד אותנו שזה מגיע מתוך רחמים, השם ידעשו רחמים הוא עשה את זה, הגמורה מספרת שם הסיפור הידוע שכל ילד יודע זה של רבי עקיבא שלא נתנו לו לישון בעיר, הלך לישון בשדה והיה לו תרנגול וחמור ונר וחתול אכל את התרנגול, אריה אכל את החמור ונכבה הנר. מה אומר רבי עקיבא? במקום לצעוק ולבכות ולהגיד מה זו יסוסו לי כמלונו, למה זה מגיע לי, למה מגיע לי צרות, הרי אני רבי עקיבא, עם כל הטענות וככה וככה, אז הוא אמר כל דאוביד רחמונו לטב, מה שעושה הקדוש ברוך הוא זה לטויבו. אחר כך בלילה באו לקחו בשבי את אנשי העיר שלא הכניסו אותו, אז רבי עקיבא אמר למלווים שלו, הרי אמרתי לכם, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובו, כך מסיים את הגמרא את הסיפור. אז באמת, עושה הקדוש ברוך הוא, אבל להתרגל להגיד רחמונו, ולחשוב מה שאומרים, רחמונו, בגלל שהוא מרחם עלינו. ובאמת, המשפט הזה שהגמרא עכשיו אמרה, זה הלוכה מפורשת, זה לא סתם איזה מידס חסידס. הלוכה מפורשת, אילכס ברוכס, בשולחנו רוחי רחיים, סימן ריש למד, סעיף אחרון, אף אחד לא חולק על זה, אין שום הערות על זה בשולחנו רוח, סעיף ה, לאוילום יאודום רוגי לא אמר כל מה דאוביד רחמונו לטב עוביד. לפני זה בסימן רוף ריש חוב בייז, סעיף ג' כתוב, חיוב אודם לבורך על אורו בדעס שלימו. המחבר מחייב אותנו, מי שנוהג לפי השולחן ערוך הוא חייב לברך על אורו בדעת שלימו, שיהיה דעת צלולה ללא ספק, ללא הירורים ובנפש חפיצו, כדרך שמבורך בשמחו על הטובו. חזל מחייבים אותנו לברך בשמחו כמו שאתה מברך בשמחו על הטובו. איך? ממשיך המחבר, אומר השולחן ערוך, כי אורו לאויב די השם היא שמחו סום וטויבו סום. כשאויבד השם יש לו איזה משהו מצוקה, איזה צרה, איזה רע, זה שמחה בשבילו וטובה. למה? כי מי שמקבל מאהבה מה שגוזר עליו השם, ברגע שהוא מקבל את זה באהבה, הוא יודע שהמלך רחמן הוא נתן לו את זה. נמצא שבקבלת רעה זו הוא עובד את השם שישים חולוי. עצם הקבולה זה כבר עבוד את השם. מסביר החופץ חיים כאן שתי שורות, סעיף קוטן ד' כדרך שמבורך, כי באמס אומר החופץ חיים, כל היסורים בין בגוף ובין במומוין, כל ייסורים שאדם יש לו גם בגוף וגם בכסף, הוא הכל כפרה על האבוינויס, כדי שלא יצטרך להסיעסר לאוסיד לובוי, לחסוך מאיתנו ייסורים ליוסיד לובוי, ששם העונש הוא הרבה יותר גדול, הוא כותב, וכדי איסי במדרש, יצחוק הובינו, פחד יצחוק, טבע איסורין, הוא פשוט ביקש איסורין. למה? אומר משנה ברורה, שהוא הכיר גודל מידס עדין של אוסיד, הרי יצחוק זה גבורה, והיה לו פחד יצחוק, הוא ידע מה שקורה למעלה, והוא הכיר את הגודל של מידס עדין, מה שיהיה לאוסיד לבוי, אז הוא ביקש פשוט, תן לי איסורים כאן בעולם הזה, איסורים של כאן זה עובר, אז הוא טבע בעצמו איסורים כדי שיהיה נקי מכל וכל ולא יצטרך לפחוד עוד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, החופץ חיים מעתיק את החזל על המדרש, חייכו, דובו טוי ואתה מבקש. השם אומר לו, אתה מבקש איסורים, אתה מבקש דבר טוב, וממך אני מתחיל, שנאמר,
ששתול דויז ואי כי זו כניסחק בתכהנו אינוב מראויז. רואים מכאן שחזל מלמדים אותנו, מחנכים אותנו, כל מה שיותר, נגיד, כל מה דוד אחמנו לטב עביד, הכל לטבו וגם זו לטבו. אז כתוב כבר בספרים הקדושים שממתיקים את הדינים עם זה, כי המקטינים אפילו שרוצים לשלם על אנשים כאן בעולם הזה לצדיקים, כמו שתקף נדבר על צדיק ורעלוי, אבל בכל זאת כשאדם מקבל את זה באבו והוא לא מתלונן, הוא לא מהרהר, אז ממתיקים לו את הדינים ומקילים לו גם בזה, כי הוא, עכשיו הוא כבר גרם להיות עוד יותר צדיק, אז הוא מטבל את האיסורים באבה, אז יהיה לו יותר קל מזה. כך כתוב בספרים הקדושים. אז מתאים מאוד לשיעור שאנחנו עכשיו לומדים, צדיק ורע לוי, ראש וטוב לוי. למדנו בשיעור הקודם 59, שהרבי שואל ומביא כאן ארבע פסוקים של שאלות, ירמיה, מדוע דרך השועים צולחו, וחיין בחבקוק, כל הפרק תהיל עם עין ג' שלמדנו, שדוד המלך שואל על ראש וטוב לוי וצדיק ורע לוי, וחיין מלאכי הנובי, נו, מה עם התשובה? אף אחד לא נתן תשובות שם בתנ"ך. אומר הרב, עמוד שין מם א', אך הניח הנובי התשובה בבי יורילס הזה, הוא לא ענה התשובה הנביאים. כל נובי שואל ולא עונה תשובה. למה? מפני שאילס כל אחד מן הצדיקים הנבחונים, כל צדיק שהשם בוחן אותו, וכן כל אחד מראשויים שאם בטויבו בעולם הזה, כל ראשה שהולך לו טוב, ראשה וטויב לו כאן, זולס אילס או אחר, לכל אחד יש תיק בנפרד, כל אחד יש לו חשבון בנפרד. אין כזה מושג ששני אנשים מקבלים אותו דבר, אותו עונש, ושניהם עשו אותו דבר. כל אחד זה האישיות שלו, התיק שלו, העבר שלו, התיקונים שלו, כל אחד נולד במקום אחר, כל אחד חשבון אחר לגמרי. יש כזה מושג שהשם נותן לכל אחד מה שמגיע לו אישית. כך כתוב בפרשס חוקס, בנחושים אסרופים שבידבר רועום בלויקים ובמרישה, השם שלח שם, לפני שישי כתוב שם שהוא שלח נחושים אסרופים, והם עשו נזק באנשים, נתנו עקיצות, ממש אנשים מתו. נאמר כהיה, השם אמר למוישה, תעשה נחש הנחושס, מי שמסתכל למעלה, וחוי, מה כתוב בתורה? ואם נושך הנחוש אסיש ואיבית, אל נחש הנחושס וחוי. כתוב לו שני יוחיד, כל יוחיד בעצמו שיסתכל למעלה, הוא יתרפא וחוי. אומר שם האויר החיים הקודש שבע טעמים, ואחרון הוא אומר, משהו קצר, השגוחי פרוטיס, כאן לומדים בתוירו את המושג של השגוחי פרוטיס, שאין כזה מושג צער ועונש כללי, אין כזה מושג טובות כללי, כל אחד הטיפול שלו, עומדים 100 אנשים, קיבלו עקיצה, מי שדיבר מקבל עקיצה מנוחש, הוא ממש בסכנת חיים, מסתכלים למעלה, אחד כן מסתכל, ושזה זה שמסתכל מתבונן ורואה את השמיים, הוא קיבל את התרופה, וחוי, לא שני יוחיד. זה שהחבר שלו קיבל והוא התרפא, זה לא אומר עליו שום דבר. אדם שלא מאמין, לא מאמין בהשגוחי פרוטיס, ויחשוב, אתה רואה? בגלל שהוא והוא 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 והוא, החברים שלי קיבלו עקיצות, בגלל שהנחשים הגיעו כאן בהמוניהם ועשו נזקים באנשים, בגלל זה גם אני קיבלתי. לא ולא, אין כזה דבר. אפשר לעמוד בין נחשים, ולמי שהוא קיבל את את ההוראה שלו מלמעלה, הוא ייתן לו נשיכה, השכן שלו לא, והוא מי שקיבל כבר את הנשיכה, והוא מסתכל למעלה לנחש הנחושס, הוא וחוי, אומר החיים שמה הקודש, שזה הפירוש השגוחי פרוטיס, זה לומדים כאן. אומר הרבה שכל אחד יש לו תיק בנפרד, לכן תאיר על זה באומרוי, הוא נותן תשובה כללית בתוירו בפרשס ניצובים, פוסוק לפני שלישי. הניסטורויס לשם אלוהיכנו, והנגלויס לא נעול בוננו, עד אוי לא מלאסויס, אס כל דברי התוירו הזויס.
הנסתור את השם אלוקינו. אי אפשר להבין כאן למטה, החשבוינו את שומיים. אני גלוי, סתנו לבנינו. מה שאנחנו רואים, מה שצריכים לעשות, ואיך להתנהג. לפעמים רואים דברים נפלאים, תתבונן בזה, ותנהל את החיים שלך, מה שאתה רואה. אבל כל החשבוינו את שומיים, זה רק השם אלוקינו, זה כבר כתוב בתוירו, שמוישה רבינו אמר את זה. ואומר רחוכם בדברים האלה זה, אומר שלי מהמלך בקוילס, כבר למדנו את זה פעם, פריקי פוסוק זיין. אם אוי שגרוש וגזל משפוט ותדק תראה במדינו, אל תשמח על החיפץ, כי גבויה מיעל גבויה שמיר וגבוהים עליהם. יש שני פירושים ברש"י, הרבי מביא את זה בגלל הפירוש השני של רש"י. אם תראה שהם הרשויים עושקים עניים ודלים, וגוזלים את המשפט, גוזלים את היושר, ועוד יותר פלא מזה, השם נותן להם רשות, הוא לא מפריע להם. אתה רואה? צדק בו לעיר, שהקדוש ברוך הוא משפיע להם טובה לרשעים, ואינו נפרע מהם. זה הפירוש רושה וטוב לוי, הוא דורך עלינו, דורס אותנו, גוזלים אותנו, את החרדים, את הצדיקים, ובסדר, הולך להם טוב. יש פלא בדבר. אומר לנו שלום המלך, אל תשמח על החפץ, אל תתפלא שהשם עושה ככה שהוא עדיין משפיע להם טובה. אומר רש"י, כי כן דרכוי להאריך אפוי. זה הדרך של השם, הוא מאריך אפוי. כי גבוי המעל גבוי השוימר, השם ממתין עד שתתמלא שעתם, זאת אומרת שעוד עוד עוד פעם הוא עושה את זה. וגבוהים, ויש לו עליהם לפרע מהם בבוא את פקודתם. יגיע היום שלהם. בסדר, לא בואי ביום. אנחנו היינו רוצים בטח שכל פעם שאיזה ראש שעושה איזה פשע ליהודי צדיק, באותו יום הוא יקצץ לו את האצבעות, ויפול, ויקבל כמה שברים, והוא כבר לא יראה בעיניים, ויסתם לו את הפה. בטח אנחנו מזמינים כל מיני אנשים אנחנו רוצים. אז מתבטל הבחירה והכל יהיה בסדר. כמובן שכל רכב שנוסע בשבת, אם היה מקבל תאונה פעם ופעמיים, וכל מי שאוכל חומץ זה פסח, הוא יחנק, ועוד כמה דברים כאלו, נעצר העולם, אין רשויים ואין בחירה, כולם יהיו טובים. אבל מה לעשות? השם בחר לעשות את להניג את העולם שלו כמו שאנחנו לומדים כאן, שהשם רוצה לראות כמו שלמד לפני כמה שיעורים, השם בוחן אותנו, אם נעשה את כל הדברים שלנו בדרך היתר או לא, ולפי זה בהתאם יהיה השכר והעונש. ממשיך הרבה, ואומר הכוסוב, עצור תמים פה, לא יכחול דרחוב משפוט, כי למונו ואינובל, צדיק ויושרו. יש כאן מקום להוסיף בעניין צדיק ורע לו, רושב וטוב לו, באמת ראש רבה, איך או פרק גימל. כל עוד שמה יש שלוש פסוקים על אותו עוד. בפוסוק מהם, מי זה אומר ותהי, השם לא יציבו, מפי אליון לא יסייצי, הוראוי זיעתוי, מפרש שם במדרש בעל היפי ענף. ומי זה אמר ותהי הרעה? מי יכול להגיד שיהיה רע אחרי שהשם לא ציבה? מפי אליון לא יסייצי הוראוי לטובים? מלמעלה לא יוצא רע לטובים והטוב לרעים, אלא לכל אחד כפי מעשיו. ולכן, מה יתונן? זה הפסוק השלישי של המם. מה יסוינן? אדם חוי, גבר על חטוב. מה יתונן אדם חי אם נפגע לו משהו, יש לו משהו, איזה פגע רע? גבר על חטוב. החטאים שלו הביאו לו הרעה, כי הוא ישלם לעושי הרעה כרעתם. וזהו זה, כל אחד מקבל מה שהוא הכין לו. כאן מתחיל השאלה. אומר המדר שם המפורש, ואף על גב דחזינן, אנחנו רואים, צדיק ורע לוי, ורושב וטוב לוי, יש לומר, יש כאן ארבע כיוונים, יש כאן צדיק ורושב, יש כאן רע לוי וטוב לוי, ארבע בתים זה ארבע סעיפים. אז אומר, בכל אחד יכול להיות שזה לא מה בדיוק שאתה רואה, או כי הצדיק הוא רק צדיק למראה עין, והשם הבוחן לבבות יודע כי הוא איננו צדיק תמור, וכן הרשע בעינינו, אם באמת טוב לו, אולי הוא איננו רשע גמור.
רק כראות עיני גבר אשר עיני בשר לו, ולא רשע הוא בעיני השם, היודע כל תלומות לב, יכול להיות שהוא עושה כמה מצוות, הרושע הזה שהוא נראה רושע, יכול להיות שהוא מכבד כל יום את אבא שלו ואמא שלו, מאכיל אותם, מסיע אותם, מה אתה יודע? אתה יודע כל כולו כמה הוא רושע? או, יש עוד כיוון, הרע המגיע לצדיק איננו רע רק בעיני בני אדם, וכן הטוב המגיע לרשע הוא רק טוב לפי מחשבות אנוש, אבל השם יזבורך היודע אחרית דבר מראשיתו, הוא כבר יודע שהרע לצדיק זה טובה בתכליתו, וכן הטובה לרשע זה רעה בתכליתו. עד כאן הוא מסביר שמה, היוצא מדבריו, שאף פעם אי אפשר לדעת דרכי שמיים על הזולת, כי הרי האדם יראה לעיניים, השם יראה ללבוב, ולגבי צדיק ורע לוי, וראש וטוב לוי, איננו מבינים הסודות, או שיש שינוי לגבי עצם האדם, או שאיננו מבינים התוצאות, שהרע איננו רע לו, והטוב איננו טוב לו, וזה מחזק מאוד את האמונה, לא לשאול שאלות, למה השם מנהיג את עולמו כך וכך, הרי לפי ראות עינינו, היינו מבינים אחרת לגמרי. ואכן התשובה הכללית, כפי שמסכם כאן רבינו, הנסתור יש לשם אלוהיכנו, רק הוא לבד יזבורך, יודע את כל פעולותיו הצודקות במשפט, כמו שהוא מביא כאן את הפוסק בפרשת האזינו, שמשה רבינו אומר, עצור תמים פה, לא יכחול דרך רוב משפוט, כי למונו ואינו ולצדיק ויושרו, בפיוט אנחנו אומרים, סיסרו יוישר, הסיסר של הקדוש ברוך הוא זה יוישר, עצוסוי אמונו, אומרים הצדיק, אם מי שרוצה לקבל עצות טובות ואיך להתחזק, אמונו שפעולו סוי אמס, צדיק ויושר. אם בכל זאת כבר למדנו כאן את הפוסוק של עצור תמים באולוי, מתאים כאן, בהזדמנות זו, להגיד כאן את המדרש, ילקוט שמעוני, הוא מעתיק כאן כמה מדרושים, של עצור תמים באולוי. אומר כמה כיוונים, עצור תמים באולוי, הצייר שעוצר את העולם, זאת אומרת כתוב בתוירו בפרשת בראשית, וייצר השם אלוהים מסעודום, אז הוא יצר מקודם את העולם, אחר כך את האדם, והוא שם בו את האדם בתוך העולם. תומים פועלוי, פעולתו שלמה על כל באי העולם, ואין להרהר אחר מידותיו, אפילו שינוי של כלום, פירוש, אפילו זמן קצר שאין בו ממש, גם כן לא להרהר, אלא כל הפעם לקבל את זה, את הכל, בלי להרהר המידוי סוף. אין באחד מהם, אומר המדרש, שיסתכל ויאמר, אף פעם לא שמענו בכל העולם שיבוא האדם ויגיד, אילו היו לי שלוש עיניים, או אילו היו לי שלוש ידיים, או שלוש רגליים, או אילו הייתי מהלך על ראשי, אילו היה פניי הפוכין לאחוריי, כמה היה נאה. אף אחד לא אומר את זה. אם יש בן אדם חולילה שנולד בצורה כזאת, שלוש רגליים, שלוש ידיים, מברכים בשם ומלכוס משנה הבריאויס. כל אחד רוצה להיות בן אדם רגיל, אף אחד לא מתברך בשלוש רגליים ושלוש עיניים. לא רוצים להיות בשינוי. ככה, למה? כי תומים פועלוי, זה הפירוש עצור. השם יזבוח צייר את האדם, תומים פועלוי. כי כל דרוחוב משפוט, יושב על כל אחד ואחד בדין, ונותן לו מה שראוי לו, זה מה שאנחנו לומדים עכשיו, כאלה מונו שהאמין בעולם והוא ברא את העולם לפי האמונה שלו. זאת אומרת, השם ברא את העולם שהיה לו אמונה שיהיו צדיקים שהבחירה ניתנה לאדם, והוא האמין שאנשים יבחרו להיות אנשים טובים, ואין עובל שלא ברא בני אדם להיות רשעים, אלו להיות צדיקים. יש בחירה? צדיק ויושר הוא, שהוא מתנהג בישרות עם כל בואי אוילום. עושו אלוהיקים מסעודום יושר. ככל דרוחוב משפוט, אומר המדרש, יושב עם כל אחד ואחד בדין ונותן לו את הראוי לו. תום, אם פה אולוי, עוד פירוש הוא אומר, עצור, התקיף,
צור זה תקיף, הצור אותם מפה אלוהי, פעולתם של באי העולם שלימה לפניו, מאחר מתן שכרם של צדיקים ומתן פורענותם של רשעים. אומר המדרש, השם מאחר את המשכורת של הצדיקים ואת הפורענות של רשעים. אלו לא נטלו כלום משלהם בעולם הזה, ואלו לא נטלו כלום משלהם בעולם הבא. הצדיק לא רוצה לקבל את המשכורת כאן בעולם הזה, והשם משגיח שהראש שלו יקבל את המשכורת שלו בעולם הבא. אז אם עשי, מתי כן אלו ואלו נטלים? אומר המדרש, למחר, כשהוא יושב בדין, כשנגיע למעלה, והשם יושב בדין שנאמר, ככל דרוחוב משפוט, יושב עם כל אחד ואחד ונויסן לו, יש כל מה שרוב הוא לא בו בו בו. היי למונו, אומר המדרש, כשם שמשלם שכר לצדיק כמור, שכר מצווה קלה שהוא עשה בעולם הזה, בעולם הבא השם משלם לו. על כל מצווה קלה שצדיק גומור עושה, השם שומר לו את המשכורת שם למעלה. אפילו מצווה קלו, הוא מכין לשבת כבר מיום רביעי. כל פעם שומרים לקובד שבת קודש, כל כוונה טובה, כל פעם שמתאפקים בלא לכעוס, כל פעם שמקבלים כל דבר באבו, וכל פעמים שומרים כל מה דובד אחמונה לטבו, שאף אחד לא שומע, כי הוא יסוסי בו מים השם, גם זו לטבו, הכוי לטבו, כל מצווה קלו, הוא רק ורק איזה מילה, אפילו מחשוב את טבו, הכל שמור לו בעולם הבא. אומר המדרש, אותו דבר, השם משלם לראשו גומו שכר מצווה קלה שהוא עשה בעולם הזה, הוא ישלם לו כאן בעולם הזה, כי זה הלימוד שאנחנו לומדים כאן בישביל הזה, הרבה הביא את הפוסוק הזה, כי השם נותן לראשו משכורת כאן, הרי יש רשועים שגם כן עשו כמה מצוות, יש לו אבא, יש לו אמא, יש לו שכן, ביקשו לו פעם צדוקה והוא נתן, הוא עשה טובה לאנשים, הוא לקח טרמפ לאנשים, הוא עושה כל מיני מצוות, יש רשעים שעושים דברים טובים בעולם הזה, נו, אז השם לא רוצה לתת להם שם את המשכורת הזה, כי הם נקראים רשעים גמורים במעשיהם, הכעיסו את השם בהרבה דברים, אז הוא נותן להם את המשכורת כאן בעולם הזה, קח לך רכב חדש ודירה חדשה וכל הלוקסוס שתהיה בריא, כל המשכורת, קח לך את זה כאן, זה המושגים שלך, תהנה מזה כאן. וכשם שנפרע מראשו גומור אווירה שעשה בעולם הזה לעולם הבא, כמו שהשם שומר את כל העונשים לרשע שם למעלה, כך נפרע מצדיק גמור על אווירה שעשה בעולם הזה, כאן בעולם הזה הוא משלם לו. זה הפירוש צדיק ורע לו, שהשם משלם את על עבור התקלות והמכשולים והעבירות, שצדיק גומור יוצא מכשול, כי עוד מן צדיק באורץ או שיעשה טוב ולא יחתו, אז הוא נותן לו כאן את האנשים, וזה הכאבים שיש צדיק ורע לו. ואין עובל, הוא גומר כאן את הקטע, כשאדם נפטר מן העולם, כשהוא זכה להגיע למעלה, בויין כל מסו ונפרוטים לפונוב, הכל פרוץ שם למעלה, לא נעלם שום מעשה, ואומרים לכל אחד אישית, אומרים לו, כך עשית ביום פלויני. והוא אומר, היי נמהי, כן, אני מודה. והם אומרים לו, למעלה אומרים, חתום, נותנים לו עת גדול, וחותם, שנאמר באיוב, פרק למדיים, וביד כל אודום יחתוים, שומרים בנסן לתקף וכוי שום יד כל אודום בוי. הוא חותם לבד, צדיק ויושרו, שהוא מצדיק את הדין ואומר, יפה דנתוני. כל אחד יגיד, דנתם אותי יפה מאוד. מצדיקים את הדין. אז אחרי שלמדנו כאן כבר את שהרבי אומר לנו, לפני שהוא אומר לנו כמה דוגמאות, שצדיק ורע לו ראשו וטוב לו, הדבר הראשון אומר, הנסתור את השם אלוהינו, ועצור אותם מפעולוי, וכל פעם כשמקבלים את הדין באב, כמו שלמדנו בהתחלת השיעור מבוכס דף סמך, אז יש המתוקה סדינים, טוב מאוד, מתאים מאוד, לקראת ערב שבת קודש, פרשת בשלח,
לשלב כאן בשיעור איזה משפט מפרשת המון. אמנם בפרשת המון אפשר לדבר המון המון שיעורים בנפרד, גם מהמון מהביטוחן וגם משיר הסיום מהאמון. הרב מנחם מנדל מרימנוב אומרים שהוא דרש 20 שנה, כל שבת הוא דרש דרשה על ביטוחן עניוני פרשת המון, ואף פעם לא היה שתי שבתות שהוא דרש אותה דרשה. כל שבת הוא עשה איזה רעיון אחר מפרשת המון. נו, אז אם הוא אמר 20 שנה שיעורים על זה, אז מה אנחנו נאמר? אבל בכל זאת רוצים לתת כאן קצת עידוד על אלו שזוכים באמת להתפלל עוד יותר טוב, וללמוד עוד קצת, ולהוסיף עוד קצת בלימוד, חוץ מהחובה כמה שיש לו במסגרת, אז מוסיף עוד כמה שורות של תורה, תורה ותפילה. ואחרי שדיברנו בשיעור 56, שנתנו עידוד שם לאלו שלומדים ומתעסקים גם כן בבר מצווה, אם יש קמח יש תוירו, אז צריכים לעודד עוד משהו מפרשת השבוע בשלח במן, מספר מואר ושמש, תלמיד רבי אלימלך מליז'נסק, שהוא נתן עידוד גדול על כל מילה של תוירו ותפילה, שזה השתדלוס נכונה בפרנסה. דרכו של המואר ושמש לשאול כמה קושיות, ואחר כך הוא בונה בניין שלם של תירוץ. לא נגיד כאן את השבע הקושיות שהוא שואל, רק מה שנוגע לענייננו. ויאמר השם אל מוישה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויוצום ולוקטו יום ביומוי למען הנעשינו הילך. דילגנו על מילה, דבר, בכוונה דילגנו על זה, להראות שאפשר לומר את הפסוק גם כן בלי זה, אבל בספר תורה כן כתוב דבר, וזה הוא שואל, יש לדקדק, מה זה דבר יום ביומו? היה לו לכתוב, ולא כתו יוים ביוים בוי. לא חסר כשום דבר. מאוד היה טוב הפסוק, אם היה כתוב, השם אמר למוישה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, נותנים הוראה לכל היהודים, כל אחד לפי הדרגה שלו, כתוב במדרש, כל אחד יצא ללקט את המן, ויוצום ולא כתו יוים ביוים בוי. כל אחד ילך לקחת את המן שלו, המנה שלו שמגיע לו. מה זה הדבר הזה? מה צריכים ללקט כאן דבר? מה זה, איזה דיבורים כאן? מה קורה כאן? נו, נדבר רק על התשובה הזאת, על התשובה על השאלה. אז הוא אומר, לא ניתנו תוירו אלו לא יכלי מן. פירוש, מי שרוצה לקבל אליו אוי תוירו, צריך בעל ביטוח בשם. כמובן, כמו שלמדנו בשיעור הקודם, כל המקבל אליו אוי תוירו מעביר ממנו אוי דרך ארץ. כבר למדנו וביארנו את דברי הרמב״ם והרבינו ינה שיש ברוכה בפרנסה. הוא עושה משהו ונכנס הברוכה, למה? כי הוא קיבל עליו אוהל תוירו, על השם מצליח דרכו, אז הוא יקטין ממנו את ההשתדלס, אז כמה שהוא כבר עושה, אז יהיה לו ברוכה והצלוחה. אז הוא אומר, הוא ממעט בעסק ועוסק בתוירו ותפילו, אדם כזה, בוודאי הקדוש ברוך הוא יזמין לו פרנסה בכל יום ויום. מה עם ההשתדלס? הרי צריכים לעשות יותר השתדלס, כמו ההוצאות? הרי כתוב בתורה בפרשת ראי, וברכך בכל אשר תעשה, צריכים לעשות משהו. אומר המורה בשמש, שהוא שמע פירוש מהרבה, רב מרדכי מנשחיז, הרי ידוע שאקימס צפוסיים אבי מייסה לעניין מלכוס. יש כמה לוין בתוירו, שמי שעובר על זה, מה הוא עשה סך הכל? הוא דיבר כמה מילים, הוא לא בעט עם הרגליים, הוא לא עשה עם הידיים, יושב בשקט ואומר כמה מילים, אז כבר מגיע לו 39 מכות, הרבה ימי יקנו עם אדם בריא. מה הוא עשה? סך הכל, הכמעט שפתיים, הוא דיבר כמה מילים, שואל את הגימורה, למה הוא מקבל מלכות? הוא לא עשה שום דבר. מסכם את הגימורה וכך נשאר הלוכה, אקימס צפוסיים הווה מייסה, ומקבלים מכות על זה. אומר הרבה, אם לקבל מכות, אז אקימס צפתיים זה נקרא מייסה. אם ככה, מרובו מידותויבו,
הכמעט שפתיים הזה מייסה בטח לגבי דבר טוב, אם כתוב וברך יכול בכל אשר תעשה, אז אתה יכול לצאת ידי חובה, תעשה גם כן על ידי הכמעט שפתיים, שיתברך לך הפרנוס על ידי הכמעט שפתיים בתוירו ובתפילו. וממילא, כמו שידוע שאנשים עובדים, מה שיותר עובדים יש יותר כסף, אז אם ככה, כל מה שאדם עוסק בתוירו לשמו יותר, ומתפלל יותר, הוא משתמש עם השפתיים לתוירו ולתפילו, עוד תהילים, עוד משנה, עוד גימורת, עוד תפילה, אז בטוח שהפרנסה שלו יהיה יותר ברווח. הקים השפתיים הזה מייסה, בטח לגבי ברוכס, לגבי צלוכס, כל מה שעוסק אדם בתוירו ובתפילו יותר בדביקות, פרנסתו יותר מצוי ברווח. כי זה הרי עיקר אבוי דעשרות מבוי למזה, אילו דבורים שדומר חיפרסיבו למזה, ותלמוד תוירו כנגד כולם. בוודאי הוא אומר, יוכל לאדם להיות בטוח בזה, שעל ידי הכמעט שפתיו בתוירו ובתפילו, בא לו פרנסתו. וכך הוא שם את זה בפוסוק. הנה נמאמתי לכם לכם מן השמיים. אתם רוצים פרנסה? ויות שום ולא כתות דבר יוים ביוימוי. דבר זה דיבורים. דיבורים שלך שתדבר בתוירו ובתפילו, מזה תלקט פרנוסה, יוים ביוים ויות צום ולא כתו, יהיה לך פרנוסה, כמה שיהיה הדיבורים שלך בתוירו ובתפילו, יותר לשמו, יותר בדביקות, יותר ברצינות, יותר נקי, אז יהיה לך פרנוסה ברווח יותר. זה לא רק החידוש של המוי ובשמש, העתקנו את זה עכשיו מהמילים שלו, אבל הנפש החיים רב חיים ולוז'נר מביא את זה כמה פעמים, גם מהזר הקודש ובשם הרבה שלו הגון מבילנה, שכל השתדלוס בתוירו בתפילה זה השתדלוס נכונה ועמידית כמובן, כשלומדים ומתפללים ברצינות ועושים נחזוח לבוירה, בוודאי שמקיימים בזה מצוות השתדלוס, כמובן, כתוב בגימורת כבר שלמדנו, כרב שמעון בר יוחאי הרבה עשו ולא יעשה ביודעם, נו, צריכים להיות אדם כמו רב שמעון בר יוחאי, אז כמובן עושים איזה השתדלוס גם כן, עושים השתדלוס, כמה שצריכים, כמה ומה, על מה, זה נלמד בעזרת השם בהמשך, שהרבי ילמד אותנו את העניין, כל העניין היה השתדלוס. חזי השם והיא רוצוין מלפני אבינו שבשמיים, שכל השפועית הטריבות של פרשס בשלח, גם של האמונה של השיר הסיום, וגם של הביטוח של כל פרשס המון, וכל מה שלמדנו כאן, שאפשר לחיות ברוגע בלי צעקות, ולהאמין שכל מד עובד אחמונה ותבובית, ואם כבר נתרגל מי עכשיו לזה, אז אפשר להגיע לליל הסדר בלי צעקות, אם כל דבר נגיד הכוי לטויבו, וכל מדוב את אחמון הוא מרחם עלינו לטו, וביד, ואין שאלות ולא מהררים, למה זה מגיע לי, למה זה צדיק ורע לוי, ולמה על השכם רושב את טויב לוי, כך אנחנו חושבים, אז אם מקבלים כל דבר עצור תומים פה אולוי, ככל דוחב משפוט, והכוי לטויבו, אז במילא אפשר להיכנס לחיים של רוגע ושמחה שחיים אמיתי ושלווה שנפש אמיתי, שמחו רבו, אשתו בגולו בזמן קוראים ונעימם. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית וקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 164-658-52-979, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-369-6766.